Schon Darmstadt. ברוכים הבאים לחצי השני של התוכנית שלנו. אני וינסנט וגאס, כאן עם ארקדי שטרית. שמענו בדיוק את הלהיט האחרון של גלעד אבני, אין לי מזל דגים. ואני רוצה שנמשיך מפה לנושא מאוד רציני. רציתי לפני שאנחנו מנגנים את השיר הבא להגיד כמה מילים על הנושא של הטרדות מיניות בתעשייה. אנחנו חיים בעולם שכולם רוצים להיות בו כוכבים, מפורסמים או מוכרים. כולם חולמים על להיות זמרים או שחקנים או אמנים. בסוף של יום, אין מקום לכולם לעבוד בתעשיית הבידור. אין מקום לחצי או לשליש מכל מי שרוצה. ויש לא מעט מי שמנצל את הסיטואציה ואת המעמד שלהם לתעשייה. בסדר, אבל וינסנט, אתה יודע שזה לא... לא שכל במאי עכשיו הוא... רגע שנייה, אני מדבר למיקרופון. זה לא שכל במאי עכשיו, או כל מפיק, הוא מטריד מינית, או אנס, אתה יודע, זה לא... אתה לא יכול להאשים אותם. אתה צריך לקחת את הדברים האלה בפרופורציות. זה סבבה שהוא עושה איזה שיר, מי שלא עשה את זה. אבל זה לא... אתה מי מה אני מתכוון? זה לא... זה לא נושא כזה שאתה עכשיו יכול לבוא ולהגיד שכל... אתה מבין? זה מכליל. זה מה שאני בא להגיד, אם אתה בא... טוב, אל תתפוצץ. כאן וינסנט וגאס וארקדי שטרית ברדיו וגאס יו-אייל, וזה המשחק. אקשן, אל תעשי מזה דרמה. את תבואי לחדר, אל תשאלי אותי למה. אז תכניסי בבקשה את הבאה בתור, ותגידי לה שתפתח כבר את להיות שחקנית במקרה הבמה. אם את אומרת לי כן, אז אל תגידי לי די, אל תגידי לי די. תעיפי את כל מה שאת לובשת, תחליפי פה, נו מה את מתביישת? אני רק מסתכל בוחן מודד מעריך, ככה זה אני, בן אדם מקצועי, בן אדם מקצועי. רוצה להיות שחקנית, תלמדי את המשחק. רוצה להיות שחקנית, תשחקי את המשחק, תשחקי את המשחק. העיר מלאה בחורות מוכשרות, אני לא צריך מי שתעשה לי צרות, לא צריך מי שתעשה לי צרות. מסתכל, בוחן, מודד, מעריך.
שלך ותיכנס הביתה לבד תשתנה תשתנה תגיד, אם כבר מדברים על הטרדות מיניות, כן. מה אתה חושב על מה שקורה עם נטשה? נטשה שנעלמה עכשיו כמה ימים. כן, יענו בדיוק היא התלוננה, היא יצאה עם כל הסיפור שלה, מתלוננת על פיני ויין, על הטרדות מיניות, על ניצול מיני, ואז פתאום בום, לא רואים אותה יותר. חצי תל אביב מדברת על זה. כן, אולי נמאס לה מכל התעשייה הזאת, אני יודע, זה לא... מה, אתה אומר שזה טריק שיווקי לדעתך? לא יודע. היא רק חיפשה כל הזמן, אתה יודע, איך להתפרסם, רק איך להצליח. אז יכול להיות שזה עוד איזה טריק שלה, מאיפה אני יודע? טוב, אתה יודע, אתה יצאת איתה כמה זמן, חצי שנה? חצי שנה, כמה חודשים, אחי, אני לא, אתה יודע, זה לא שאני עכשיו אקס שלה של כמה שנים, כמו הבחור הזה, איך קוראים לו? מיכאל, מיכאל, כן, האמת, אנחנו נדבר עם מיכאל, מיכאל עוד מעט. אנחנו עכשיו נשים שיר. Without you, ואחר כך אנחנו נדבר עם מיכאל מיכאל. How do you know who you are? How can you be spiritual? Relax your body and your soul. Don't freak out, don't lose control. Why are you so afraid? Just be glad that you made. Don't get worried, don't. Peace of mind. Those
pieces are mine. I will share them, it's fine. It's fine. It's fine. You thought you knew, but you didn't know. Unveil your curtains. You thought you knew, but you didn't know. Unveil your curtains to stop the show. You thought you knew, but you didn't know. Unveil your curtains. You thought you knew, but you didn't know. Unveil your curtains to stop the show. The state of my being is it being a statement? I state that I'm being, but be without you. היי, מה קורה? חזרנו, כאן איתנו על הקו, הראפר מיכאל מיכאל. מה קורה, רדיו וגאס? באמת, ראפר, שחקן, יוצר קליפים, אמן, אין מספיק דברים שאפשר להגיד עליו. איזה אמן. כן, וכמובן הבן של. הבן של מיקי מיכאל, מיקי מיכאל, אחד מהיוצרים המוכרים והחשובים בתולדות התרבות הישראלית, סמל תרבות, ועדיין מאוד מאוד מצליח ופופולרי עד היום. אז מיכאל, מה שלומך? וואלה, אני בסדר, אבל אני מקווה שימצאו את נטשה, אתה יודע, כל הנושא הזה שהיא נעלמה וזה, ואף אחד לא יודע איפה היא, זה די מדהיג. בוא ספר לנו, בדיוק דיברנו על כל הנושא של נטשה. אתה יצאת איתה בעצם הרבה זמן ודי לאחרונה. אתה לא שמעת ממנה על כל העניין הזה של פיני ויין, לא שמעת ממנה על כל הדברים האלה לפני שהיא דיברה על זה, כי לי זה בא די בהפתעה, וגם אני מכיר את נטשה די הרבה זמן. כן, אתה גם יצאת את האפים שאני זוכר. אולי שהיינו בתיכון או משהו. כן, היה איזה משהו כזה. כמה ימים, זה לא נחשב. טוב, אז מיכאל, ספר, מה אתה שמעת ממנה? וואלה, ממה שאני הבנתי, ואני לא יודע הרבה, אני יודע שהיא התעסקה עם אנשים מאוד מאוד גדולים בתעשייה, עם כל הסיפור הזה על ההטרדה המינית שהייתה, לא הייתה, אני אפילו לא יודע מה היה שם. וחוץ מזה, אני גם יודע שהיא מתעסקת בהרבה דברים שאני לא רוצה לדעת מה היא מתעסקת שם, כישופים, דברים כאלה, יכול להיות שהיא ברחה לזה מערה, עשה שם כישופים, אני לא באמת יודע מה היא עשה שם. אוקיי, כן, טוב, ידענו שנטשה יש לה צדדים מעניינים יותר, כולנו יודעים, כולנו השתתפנו בטקסים. לא, זה לא, זה בכלל לא כישופים, וזה לא, זה פרספקטיבה נורא פרימיטיבית, רק שתדע לך, היא בסך הכל מתעסקת במדיטציות, יוגה, דברים כאלה, זה הכל שטויות, זה ממש תפיסה נורא דבילית, רק שתדע לך. עם כל הכבוד, מיכאל, כן? טוב, אני גם לא רואה את זה בעין כל כך שלילית, אני חושב שכל הדברים האלה, מדיטציות ורוחניות, האמת זה די מתקשר לשיר הבא שלנו, זה לא משנה כאילו איך אתה מסתכל על זה, לכל אחד יש את הדרכים שלא למצוא שלווה פנימית, מה שחשוב זה פשוט לעשות את זה. וזה מוביל אותנו ישר לשיר הבא שלנו, Do It. This feeling, oh, this feeling that got me down to the ground. Now I'm standing here, the last power that I have. Just do it, just do it like
know once I had this feeling that breaks me down. This feeling left a scar inside. Oh, it's been a long, long time since I felt like this. I just told her, just do it, do it like you did before. להגיד גם שנורא הצבן אותי כמה דברים לגבי המיכאל מיכאל, אז כי קודם כל לא רציתי להגיד את זה לידו בשידור פה, אבל שתדע לך שהוא אבא שלו נורא מקורב, אתה יודע, לכל החברה האלה ובעיקר לפיני ויין, אוקיי? אבא שלו חבר מאוד טוב של... אבא שלו חבר של פיני ויין, זה מה שחשוב, זה... והוא גם, אפשר להגיד, מאוד מכיר אותו, אולי גם, אולי חבר שלו ושל הבנים של פיני ויין, אני לא יודע, אבל זה מעצבן לי שהוא משחק את הכאילו, הוא לא יודע מה קורה, ואתה יודע, והוא מדבר איתי על כישופים וזה, כל התעשייה הזאת זה תעשייה שמבוססת על כישופים, אם אתה רוצה לקרוא לקריזמה כישופים, כי אתה מבין, זה אותו הדבר מבחינתי, אמן ואומנות, זה אותו מילים, מוזיקה, זה, אתה הופך את זה, זה הקיסום, זה הכל, אתה מבין, זה הכל אותו הדבר, זה אותו נושא, אבל להסתכל על זה מהיבט פרספקטיבי כזה, הוא מסתיר משהו, זה מה שאני בא להגיד, אתה מבין, הוא בא, נותן לנו בולשיט. ברזל ומצים מפלטה
סוג של קישוב, קריזמה צמרמורת בגוף בכל מקום שתלך מסתכלים עליך, קריזמה עיניים בוחנות, מאזינים לרדיו וגאס, COIL. Yeah.
אוקיי, חזרנו לרדיו וגאס COIL. אני וינסנט וגאס, ואיתי נמצא ארקדי שיטרית, ונמצאת איתנו באולפן על עוברה כוסות רוח. אהלן על עוברה. שלום, שלום. מה שלומך? אני בסדר גמור, תודה רבה. רצינו לדבר איתך, כמובן רצינו לדבר איתך על כל הנושא של נטשה. נטשה הייתה תלמידה שלך, מה את חושבת? נטשה הייתה תלמידה מאוד מיוחדת. תמיד זה היה נראה כאילו יש לה משהו מיוחד בעיניים, משהו שהוא מאוד עצוב. אז מתי בעצם הפעם האחרונה שראית אותה? מה את חושבת על כל ההיעלמות הזאת? פעם האחרונה שראיתי אותה זה היה בשיעור. היא נראתה קצת מסוגרת בעצמה. את חושבת שזה קשור לכל הנושא של פיני ויין, וזה שהיא כאילו דיווחה על הטרדה מינית, עשתה פוסט, וידאו בפייסבוק, כולם שיתפו אותו? בזמן האחרון אני הייתי קצת בשבוע של התארות, ואני לא כל כך התחברתי לפייסבוק, אבל אני כן... רגע, אני חייב להתערב, שנייה, רגע. אני בתכלס חושב שהיא עושה פה איזשהו ספין תקשורתי כזה, היא מנסה, אתם יודעים, היא רוצה, היא תמיד חיפשה לעשות רעש, אז היא עושה עוד פעם רעש, עכשיו היא נעלמת, ואנחנו כולנו מדברים עליה. אתה חושב שנטשה כאילו אמרה שפיני ויין ניצל אותה מינית בשביל להתקדם בתעשייה? לא, תשמע, אני חושבת שזה מאוד לא יפה ככה, להקטין את החוויות של הבן אדם, כאילו כל מה שהיא חווה זה בשביל להתפרסם. בסך הכל, מה זה כבר להתפרסם? זה לא באמת חשוב לה. טוב, זה כל הזמן שיש לנו, אנחנו נחזור עוד מעט עם הלובר הכוסות רוח אחרי השיר הבא. In your house again, you do want to stay, but if you will, you will be late. Feel so alone in a new way. Don't be worried, dear, your lovers will understand. Empty yourself from the past, fill up the space with feelings you want to raise. Now baby, get me when I say, yes, I love the wild, but you're still not awake. Open your infinite information, cancel your pink wall of numbers you made. Open your infinite pipe of information, expose yourself to the world of happy rain. Seek a flower, happy dress on his crown. To make the color the rest of the town. Sometimes baby fake it as it beats with the people. Tell me what we did, your love will come again. Pipe of information, cancel your pink wall of numbers you made. Open your infinite pipe of information, expose yourself to the world of happy rain. Thank you.
אוקיי, אז חזרנו לכאן לשידור, יחד עם הלו ורה כוסות רוח. ורה, את בדיוק היית באמצע כמה דברים שיש לך להגיד בנושא של נטשה אברמוביץ'. נכון, נכון. קודם כל, אני חושבת שזה מאוד להקטין ומאוד לגמד את הדמות הזאת של נטשה, שהייתה... בעצם היא לא הייתה, היא עוד חיה. אני חושבת שהתעשייה שלכם, היא הרבה פעמים היא מתייחסת רק לשטחי, ושמתייחסים לנטשה, אתם מתייחסים רק לשטחי, ואני חושבת שזה לא בסדר. נטשה נעלמה. נטשה נעלמה. היא נעלמה. אני לא יודע אם היא נעלמה, היא כאילו... כמה ימים לא ראו אותה, וחוץ זה, מה זה התעשייה שלנו? אנחנו פה, תראית, אנחנו מדברים על דברים הזה, כאילו... כן, התעשייה שלכם היא גרמה לה להיעלם, בגלל שהיא רצתה בסך הכל, יש לה עולם פנימי מאוד עשיר, מאוד עמוק, היא רצתה להוציא אותו החוצה. התעשייה שלכם לא נתנה לה, במקום זה ניסו לנצל אותה מינית. תשמעו, זה מאוד לא בסדר. וכשהיא באה להתלונן על זה, אז אתם באים ואומרים שזה טריק שיווקי. נו באמת, אתם באמת חושבים שהשמש זורחת לכם, תסלחו לי על השפה מהתחת? כן, אבל אל תשכחי שזה לא רק התעשייה שלנו, זה גם היה התעשייה של נטשה. היא גם הייתה דוגמנית, שחקנית, היא עשתה כל דבר שאפשר לעשות בתעשייה הזאת, אז זה לא רק שלנו, את יודעת. אני לא באה לשפוט, לא את נטשה ולא את התעשייה שלכם. אני פשוט חושבת שיש פה בעיה שצריך להתייחס אליה. שבן אדם בא ורוצה להוציא את העולם הפנימי שלו החוצה, רוצה לשיר, רוצה לרקוד, רוצה לעשות משהו בתעשייה הזאת, ובמקום לתת לו, אז באים ו... מנצלים את המצב חולשה שלו, גורמים לו להרגיש חסר ערך, גורמים לו להרגיש קטן, ואז אחר כך זה קרקע מאוד פוריה לניצול, ניצול בכל התחומים, גם ניצול מיני, כן? אוקיי, זה באמת דברים עמוקים ומעניינים. אני שמח שבאת אלינו לדבר על אוברה. אנחנו נשתמע בקרוב, ועכשיו אנחנו נעבור אל השיר הבא שלנו. תודה, תודה רבה. דוד המלך השתמש בכליו בכדי להביס את גוליית הפלישתי ובכדי לזכות באהבת אחיו, אהבת העם אך יש נושא אחד במלך שלא נגעו בו מעולם דוד המלך היה הומוסקסואל ובתנך לא מדברים על זה בכלל אני לא צוחק היה לו קטע עם יונתן למה אתם חושבים שאול בכלל עדף אחריו מה זאת רוח רע זה חלק מהותי מהסיפור כי חוץ מלהיות ג'ינג'י ומלך הוא היה הומו הבחור דוד המלך היה הומוסקסואל ובתנך לא מדברים על זה בכלל שאול המלך אסר שורה למלך לא להשאיר חיה, אפילו לא לסטייק שלמה המלך היה סוטה בנימפומן ואם זה לא מספיק הוא גם היה בקד השטן שטן אליהו הנביא היה רוצח המונים שיהיה
החיים קשים? אתם יודעים מה יותר קשה? המתים חיים. עכשיו, מבצע חדש בביטוח פרנקנשטיין. פוליסת זומבים. לא עוד תצטרכו לישון בבית גברות, כי בזבזו לכם את הירושה. פוליסת זומבים. כי חיים רק פעמיים. אפשר לחזור לאחור, לא משנה מה עשה. Yeah.